יבא בבא, כאן חמסין, ותראה מה הבאתי לכם. 1, 2, 3, 4, 5 שקיות של מריו. אז מי שאוהב לשחק מריו בסוויץ', חברים, תשימו לייק, וכמובן, לפני שאני מתחיל, תירשמו לערוץ פה בכפתור סאבסקרייב, או תירשם כמנוי, ובואו נתחיל. אז יאללה, שקית ראשונה, תסתכלו איך זה נראה. יש פה מריו, לואיג'י, פיץ', יש... מה קשור? לא יודע, סתם, הנה יש את זה, ומאחור את כל החברים, אפילו יותר, הנה אפילו W יש. מי יודע איך קוראים ל-W הזה? מה אתם אומרים? זה מריו הפוך? מישהו יודע? כמובן תרשמו למטה בתגובות. ויאללה, בואו נפתח ונראה איזה דמות יצא לנו. כמובן זה דברים לא מקוריים, אז כמו שכל דבר לא מקורי, אני עושה סקר בשבילכם, ויש לנו פה, כמו שאתם יכולים לראות, קלפים, וקלפים רגילים. כן, פה כתוב סופר מריו, אפילו אין פה נייר ומספריים ואבן, כמו שסינים אוהבים, אבל בואו נראה איזה דמות יוצא לנו. מה אתם אומרים? וישר נפל עליי, מי יודע מי זה? וואלה, לא זכרו לי כזה במשחק, אבל חברים, אם אתם זוכרים שיש כזה במשחק, בבקשה, כמובן תרשמו למדע התגובות. איכות, כמו שאתם יכולים לראות, איכות של 5 שקלים לשקית, אז זה בדיוק זה מה שזה. כמובן, יש מיקורים מוכרים בחנויות, אבל זה מה שיש פה. אוקיי, יאללה. בואו נפתח עוד אחת. בואו נראה. מה אתם אומרים? קלפים שונים או לא? הופ, יש פה פיץ', מריו ולואיג'י. לואיג'י ומריו, סליחה. מישהי כמובן יגיד לי שטעית, אבל יאללה, בואו נראה. יפול לי מריו היום? ופום! זה כן, זה מהמשחק, אני זוכר את זה. כן, כמו שאתם יכולים לראות, גם הם מופיעים פה. אוקיי, מישהו יודע את השם? למטה בתגובות ישר לרשום. אוקיי, זה דברים יפים. נו, מה אתם אומרים? ייפול לי היום מריו או לא? אני לא יודע, אבל בסוף אנחנו נעשה שלושה של 50, נכון? יאללה, בואו נראה מה יש לי פה. אוקיי, יש לי פה את הדרקון, יש לי פה את מריו ויוגג'י. אבל בואו נראה מי נפל עליי, ו... בום, יש פה... מי זה עוד פיץ'? או לא, או שזה בטח... מה זה, אחות שלה? וואלה, לא זכרו לי שיש אחות, אבל חברים, מישהו יודע את השם? בבקשה, תרשמו בתגובות שגם אני אדע וכולם ידעו. בכלל דבר כזה קיים, סבבה? יאללה. ובום, בואו נראה עוד אחת. פותחים, מסתכלים, בלי שום בלאגן, לא מושכים את הזמן, בלי הרבה חפירות. יש פה... וואו, קינג קונג גם אפילו יש, דונקי קונג ויוג'י ואת זה. יאללה, בואו נראה מי זה. פשש, אני לא מאמין. כפול חברים, יואו. אז עכשיו חייבים לדעת איך קוראים לה. יאללה, תרשמו. ו... משהו פה ענק, חברים. ברוכים הבאים לשושן חמסין. האם יש לי פה דמות כפולה או לא? אני חושב לפי הגודל אין פה דמות כפולה, אבל הוא יכול להיות שזה מריו או לא. מה אתם אומרים? יש פה מריו? תרשמו למטה בתגובות, כרגע אני ממתין ופותח. בואו נראה. אוקיי, אפילו שתי דרקונים נפלו לי ו... בום! לא חברים, זה לא מריו, אבל זה הפגז או כדור הזה, אני לא יודע איך להגיד את זה אפילו, אבל אתם רואים, כן, כמו במשחק, כזה דבר יש במשחק, ודווקא הוא נראה די סבבה. אוקיי, אז מי שרשם שאין לי פה מריו הוא צודק. ואלה, אם עלתם סרטון, שימו לייק של מלכים, תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון, כמובן תשכחו לשתף את זה לחברים, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי, ביי ביי.